שלום חברים, אז הפעם אני רוצה לגלות לכם מאיפה כל הידע שלי. יש אנשים שחושבים שאני מטומטם גמור, וזה לגיטימי, ויש אנשים שחושבים שאני קצת חכם, ויש אנשים שחושבים שאני קצת משוגע, ויש כאלה שחושבים שאני מאוד חכם. וכמו שאפשר לראות, יש לי ידע בהמון תחומים, או זה לפחות נראה שיש לי ידע בהמון תחומים, או מבין בהרבה דברים. השאלה היא מאיפה כל הידע הזה. אז יש תיאוריה אחת שאומרת שזה מוויקיפדיה, יש תיאוריה אחת אומרת שזה שאני גם דובר סינית ואני קורא איזה אתר בסינית שאני מתרגם ממנו המון מידע. אבל אני בכל מקרה רוצה לגלות לכם איפה כל הידע שלי. הידע שלי הוא, יש מקום באינטרנט שכל נושא שאני רוצה לחקור עליו, אני פשוט נכנס למקום הזה ומתחיל לראות עליו מידע. כל נושא, כל הקשר, כל עניין, בפרט בנושאים שעליהם אני מדבר. הנושאים שעליהם אני מדבר זה המון נושאים. אז במקרה, כל הנושאים שאני מדבר עליהם, יש את זה באתר הזה, וכל נושא שאני מחפש, אני פשוט נכנס לאתר, כותב את השאלה, ומקבל תשובה לדוגמה, איך לגרום למישהו לאהוב אותך, איך לנהל עובדים, איך להצליח בעסקים, איך להרגיש טוב, איך לדעת למה אני קיים, איך לגרום למישהי, איך לגרום למישהו, איך לחנך ילד, איך לשגע משוגע, איך לטפל בחולי נפש, אין לי מושג מה. כל דבר פשוט נכנס לאתר הזה, כותב, ומוצא את התשובה. לא רק שאני מוצא את התשובה, אני אפילו מוצא כמה תשובות, ואני מוצא שם סרטונים על הנושא הזה, ואני מוצא מאמרים על הנושא הזה, ומוצא המון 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 מידע. עכשיו פשוט, זה לא הוגן להשתמש במידע של מישהו אחר בלי להגיד את המקור. ולכן אמרתי, הגיע הזמן לחשוף את המקור. אז בקיצור חברים, האתר שבו אני נכנס ואני רואה את כל המידע, ואני אגיד לכם יותר מזה, גם שאני מחפש נגיד לדוגמה נושאים לדבר עליהם, איפה נושאים. אני נכנס לאתר הזה, יש שם דבר שנקרא נושאים, ואז אני מקבל רעיונות לנושאים, יש שם כל מיני אלפי אלפים של נושאים, אלפי אלפים של נושאים בכל מיני נושאים, ואז יש לי רעיונות לנושאים, ואם אני מחפש דברים חדשים, אני יכול ללחוץ שם מה חדש ולראות דברים חדשים ודברים ישנים, וכל נושא וכל שלב וכל הקשר, מאמרים, הרצאות, ספרים, כל מה שעולה בדעתכם, אני נכנס, פשוט כותב, יש לי שם מאמרים, הרצאות, הכל מסודר ו... יותר מזה, נגיד אני מחפש את המילה רצון. אוקיי, אני מחפש את המילה רצון, ואז אני מקבל שאלות על הרצון, חקר הרצון, איך לבדוק את הרצון, מה אני רוצה, ממש פירוטים, ואז אני לוחץ על איזה משהו, ואז אני מקבל עוד פירוטים, עוד הספרים, עוד דברים, בכל נושא שעולה בדעתכם. ולכן חברים, מן הצדק ומן היושר שאני יגיד באמת את האמת, כי אי אפשר כל הזמן לדבר, ואנשים יש רק שמועות, שזה בשם ויקיפדיה, ושאני לוקח את זה מאיזה מישהו, ושקראתי את זה באיזה ספר. ולכן חברים, האתר שממנו אני לוקח את הכל, החלטתי לפרסם אותו פעם ראשונה. האתר נקרא EIP. זה האתר EIP. יש בו כל מה שאמרתי, אלפי הרצאות, אלפי מאמרים, בכל נושא, בכל הקשר, בכל היבט, פשוט נכנסים לאתר, בחיפוש כותבים מה שאתם רוצים ומוצאים. יש גם באתר, יש שם בדף הבית, רשימת נושאים לפי קטגוריות, אם אתם רוצים על מערכות יחסים, על אנשים, על בני אדם, על עצמכם, על העולם, על מה שעולה בדעתכם, פשוט לפי קטגוריה נכנסים, תתי נושאים, נושאים, כל מה שעולה בדעתכם. בקיצור, כל המידע שאני לוקח הוא מתוך האתר הזה, ולכן אני ממליץ לכם, גם מי שרוצה, יכול להיכנס לאתר הזה, לראות אין סוף מידע בכל הנושאים, בכל התחומים, ולקבל מידע נוסף. ותזכרו מי סיפר לכם על האתר הזה, ושיהיה בהצלחה.